תסתכלי, זה גם זה ממש... לא, לא, זו זרימה. לא, לא, יש שם אדם קפוא. איזה שוליים. לא בשוליים, בעצם. בעצם, כן. שבשוליים אפשיר בגלל האדמה, שהוא מגיע באדמה. בקיצור, אפשר לעשות כאן החלקה על הקרח. לא כדאי, זה לא בטוח עכשיו. אני יכול להתפוצץ שם בכזה... כן. פה המקלות כבר יותר גבוהים. המקלות של המדידה של השלט כבר פה יותר גבוהים.